היי חברים, מה קורה כאן? לידור רוזנטל מ-VIP דרופשיפינג, והפעם אני בסרטון שהוא קצת לא רגיל, סרטון שהולך בעצם לעזור לכם לדעת איזה קורס הכי טוב לכם, איזה קורס eBay שאנשים מציעים לכם ברחבי האינטרנט הכי טוב לכם, לפני שאתם מוציאים כסף, מהי הבדיקה הכי נכונה בשבילכם. בסדר? אז כמו שאתם שמתם לב, גם מאז הסגר יש כל כך הרבה פרסומות, כל כך הרבה קורסים, ואתם כבר לא יודעים מה לבחור, אם בכלל, אולי הם שרלטנים, אולי זה סתם איזה גורו במרכאות, אולי זה סתם אנשים שאומרים, טוב, אני אפברק תוצאות, או לא יודע מה, ואנחנו ישראלים, ואנחנו חשדנים, וטוב שכך, אני מאוד מאוד שמח שככה הישראלים פועלים. עכשיו, יש קורסים ב-8,000 שקלים, 12,000, 5,000, יש קורסים גם ב-100 שקלים, הכל מאוד מאוד תלוי, מה אותו הבעלים של הקורס מוכן לתת לכם. אז יש לנו בעצם שני אופציות שדרכם, בעצם שני דרכים שדרכם נוכל לדעת האם הקורס טוב או לא. עכשיו, הנציג מחירות הוא לא אמור להיות הבן אדם שאמור לשכנע אתכם. אתם אמורים לבדוק הוכחות בשטח. אתם תרצו לדבר עם תלמידים באותו הקורס. אל תלכו לנציג מחירות ויגיד לכם, הוא טוב, והוא הצליח, והוא הצליח, והוא זה, וזה תוצאות, וזה, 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 וזה. לא. תיכנסו לקבוצת פייסבוק, אני אראה לכם בדיוק מה הכוונה שלי, נגיד אתם מוזמנים להיכנס לקבוצת פייסבוק שלי, ופשוט להיכנס לפה ולכתוב פוסט. סתם אני זורק. היי חברים, מה קורה? אני רוצה להיכנס לתחום של מסחר ואי-ביי, ואני לא יודע איזה קורס לקחת. אני מתלבט בין קורס X לקורס Y. אשמח לחוות דעת מכם, אשמח לקבל חוות דעת אמיתית וכנה, על מנת שלא אותי את הכסף שלי סתם, שלא אבזבז כסף סתם. נגיד, סתם, משהו כזה. עכשיו, אני יכול להגיד לכם ש כל קבוצת פייסבוק היא של בעלים אחר, וכל קבוצה יש את האינטרסנטים שיענו לכם את התשובות שהכי מתאימות להם. שימו לב מי הבעלים של הקבוצה, מי המנהלים של הקבוצה, מי המקורבים אליו, ותתעלמו מהתגובות שלהם. בסדר? למה אני אומר את זה? כי זה הכי אינטרס שיש, זה הכי ברור שאני אמיץ על עצמי, כביכול. ככה זה עם כולם. לכן, תבדקו מי המנהלים, מי המקורבים אליהם, ותדברו ותקבלו חוות דעת אך ורק מאנשים שבאמת נכחו באותו הקורס. אין דרך יותר טובה לדעת האם קורס טוב או לא, מלשאול את האנשים. אני יכול להגיד שאני לא רוצה להגיד לשון הרע על אף קורס, אני אוהב מאוד את כולם, מכבד את כולם. אני אישית עשיתי קורס לפני 3 שנים, אצל בן אדם מאוד מוכר, מישהו שהרבה מאוד אנשים קנו ממנו קורס, והייתי תמים, הייתי בן 19. ולא ידעתי איך לבדוק את זה. אז קניתי, פשוט קניתי, שילמתי סכום די גדול, ביחס לזה שלא היה לי גם בקושי כסף באותו זמן, ולא היה לי דרך לבדוק, לא חשבתי על הדרך לבדוק, ופשוט שילמתי הרבה מאוד כסף, ואני יכול להגיד שאם היה לי דרך לדבר עם אחד מהאנשים שהיו בקורס, של אותו הבן אדם שמכר לי אותו, והייתי מקבל תשובה, כמו שעכשיו אני מראה לכם פה, יש מצב גדול מאוד שלא הייתי קונה את הקורס הזה, והייתי הולך לקורס אחר, וזה מה שאתם צריכים לעשות, פשוט להיכנס לקבוצת פייסבוק, ופשוט לפרסם. עכשיו אני מאמין שאתם מסתכלים עליי, ואתם רואים שאני בן אדם טוב, אתם רואים בעיניים שלי שאכפת לי מכם, ונראה לי שגם ה-700 סרטונים שאני מעלה גם די מוכיחים את זה, באמת אכפת לי מכם, אבל אני רק רוצה שתצליחו, באמת באמת אני אומר את זה. אז זאת אחת ההמלצות שלי. מעבר לזה, אם עכשיו אתם רוצים לראות תכנים של אותו אחד שיש לו קורס, סבבה, אז תחפשו ותראו חוות דעת. נגיד אם עכשיו אתם מתלבטים לרכוש את הקורס שלי, סבבה, אז מה אישית הייתי אומר לכם? תלכו לערוץ יוטיוב שלי, תתחילו לחרוש אותו,
ותתחילו לראות את האיכות תכנים שלי, את היכולות הסברה שלי, את החומר שאני מעביר. הצעה שלי אליכם, תלכו לפלייליסטים פה, תיכנסו לפלייליסט פה של 78 סרטונים חינמים, שאין היום לאף אחד בעולם שמוכר קורס 78 סרטונים חינמים, תראו את המיני קורס הזה בחינם, ואם התחום מדבר אליכם, תרכשו, לא אומר לכם לרכוש ממנו, אני אומר לכם, תרכשו ממי שנראה לכם הכי אמין, הכי נכון, הכי כדאי. ורק לאחר שראיתם את הסרטונים האלה, ואמרתם, טוב, זה נראה לי מתאים, רק אז תרכשו קורס, אולי גם התחום הזה לא מתאים לכם, ואתם סתם תתחרטו. אז שוב, ההצעה שלי ככה, מתחלק אל שני חלקים, אחד, להיכנס לאיזושהי קבוצת פייסבוק, אם אתם רוצים להיכנס לקבוצה שלי, אני מאוד מאוד אשמח, ככה נראית, יש שם מעל 1,000 אנשים שיתמכו בכם בחינם לגמרי, שרק זה כאילו שווה המון, פשוט תבדקו על פי הקונטקט, סליחה, הטקסט שנתתי פה, או הטקסט אחר שנראה לכם, ותנסו לעשות בדיקה ביוטיוב על אותו בעלים של הקורס, ולראות את התוכן שהוא נותן. אם הוא נותן עכשיו רק תוכן 1-2, סימן ש... אתם מבינים, אני לא צריך להסביר יותר מדי. אם הוא אחד שכבר מראה לכם הרבה מאוד ידע, גם יש לכם הרבה יותר טעם לסמוך עליו. אני אישית פשוט נתתי לכם פה את הקורס החינמי שלי, של המתחילים, וזה גם אם מתקדמים, הסיפור האישי שלי, מאוד חשוב לי שתראו אותו, זה יחזק אתכם מאוד, ופשוט תעבור על כל הקורס, ותראו כמה תוכן אני נותן פה, ביחס לכל שאר האנשים, בכלל, ברחבי היוטיוב, כל הקורסים, שנותנים תוכן, 78 תכנים חדשים, ברגע זה עכשיו ניתן עוד סרטון, הולך להיות לנו פה 80 סרטונים בטוטל, כולל הסרטון הזה, בכדי לעזור לכם, אז חברים, אני אוהב אתכם מאוד מאוד מאוד, במידה וכן תרצו לדבר איתי, וכן לשמוע פרטים על הקורס שלי, פשוט אתם מוזמנים לסמס לי למספר הבא, אתם רואים פה בוואטסאפ, 050-661-4332, אני גם במחירים מאוד מאוד זולים, כי אכפת לי מכם, כי אני יודע שקשה לכם, כי אני יודע שאין לכם איפה להביא את הסכומים האלה. אז חברים, שיהיה מלא מלא בהצלחה לכולכם, אוהב אתכם בטירוף, כל דבר שאתם רק תרצו, פנו אליי באהבה, אני מאוד מאוד אשמח לעזור, וכל מי שרואה את הסרטון הזה, כמעט שכחתי, ויש לו תעודת נכות, בין אם זה בעיה נפשית או בעיה רפואית, חייל בודד, אם חד-הורית, מוזמן לקבל את הקורס שלי בחינם. לגמרי, רק פנו אליי בוואטסאפ באהבה. אז בהצלחה לכולם.